שלום יום טוב. שלום אורי, שלום אדם. אנחנו נפגשים לפגישה שנייה, כשהפגישה הראשונה עסקה פחות או יותר מהתקופה שלך בפנימיה הצבאית וגיוס לצהל, ואפשר להגיד מרכז שנות ה-60, ובעצם אנחנו הגענו למלחמת ששת הימים. בואו נדבר על מלחמת ששת הימים, נתחיל בתקופת ההמתנה. טוב, עכשיו, גם כמו עד עכשיו, אתה תשמע סיפור לא שגרתי. אני קצין בקבע, בחטיבה 7, אקס-מפ"י בגדוד 79. אני יצאתי לחופשת לימודים, העברתי את הפלוגה לאביגדור קהלני. מה הלכת ללמוד? גיאולוגיה. כן. אוקיי? והעברת את הגדוד לקהלני. העברתי את הפלוגה לקהלני. את הפלוגה, סליחה. ביום שהעברתי, אני לא הולך קצת חודש אחורה, נסענו עוד שנינו להשלים חפיפה בג'יפ ביחד, הגדוד היה במחנה נתן, כזכור לכם, בצומת הנגב, שמענו ברדיו טרנזיסטור שהיה בג'יפ מחובר באיזולירבן צבאי, שהפילו מטוסים סורים. ובלי לדבר, אני נוהג והוא על ידי, ואני מסתכל עליו, מסובב את ההגה, חוזר חזרה לגדוד. אנחנו בדרך הביתה. הבנו שהולך להיות משהו, אז חזרנו לפני שיקראו לנו. מגיעים הביתה, מסתבר לגדוד חזרה, מסתבר באמת עולים לצפון, כי התחילה כוננות מה יקרה אחרי ההפלה של המטוסים הסורים. אנחנו מדברים על אפריל, אפריל 67. כן. והיות ואנחנו שני מפאים על אותה פלוגה, לא, לפני 5 דקות העברנו את הפלוגה, אז חילקו את הפלוגה לשניים, וחצי היה איתו באזור תלדן, וחצי איתי באזור חולת היסוד המעלה, מול הרמה הסורית. ואחרי סיורים והתברברויות ותדרוכים, ולא יצא כלום מכל הסיפור, אחרי איזה שבועיים שחררו אותי לחזור, באמת לצאת לחופשת הלימודים. לחופשת הלימודים הייתה חופשה לפני הלימודים האקדמיים, גורודיש היה המחת, אז המחת היה מאשר הכל, אישרו לי ללכת ללימודים, להכין, לשפר את הציון במתמטיקה, ואני בוגר המגמה המתמטיק-פיזיקלית בבית ספר הריאלי, ופישלתי בבגרות. אז לא היה פסיכומטרי. היה צריך לשפר, להגיע לממוצע ציונים, בשביל ללימודי הטבע, מדעי הטבע, היה צריך ממוצע מסוים. אז קיבלתי חודש חופשה למעשה, עם ג'יפ שנתן לי המחת. הג'יפ בצבע אפור, זה הג'יפ שהיה משרת אותו לתקריות בצפון, באזור שאסור להכניס צבא, אז היו נוסעים עם רכבים כאילו אזרחיים. כן. אוקיי. אז אני מסתובב בנתניה עם ג'יפ אזרחי צבאי, רווק, ואני רואה שמתחילים לגייס. ואף אחד לא קורא לי, אני מפה בקבע. אני מתקשר לגדוד, לא תפסתי את המגד, הסמגד... מי היה המגד? אהוד אלעד. כן. תפסתי את הסמגד, חיים ארז, ידידי, וחיים אומר לי, עזוב, שמעתי, קיבלת ג'יפ מהמחת, תעשה חיים עם הבנות בנתניה, ועוד איזה כוננות. עובר זמן, ואני רואה שגם מי שלא גויס, מתבייש לצאת מהבית. זה לא ימים של, צריך להסתכל בעיניים של התרבות הנהוגה אז. מי שלא גויס, בגיל המתאים, התבייש לצאת מהבית, ואני עם מפה בקבע, עם ג'יפ, ומסתובב. עוד פעם אני מתקשר, עוד פעם תפסתי את הסמגד, וחיים אומר לי בדרכו, תשמע, אם אתה חושב ככה, אולי, אתה יודע מה, אולי תבוא. ככה. עכשיו, הגדוד היה מלא, אני מיותר כאילו, אבל עוד מפה, מה זה? זה לא סתם. אני מגיע לגדוד, הגדוד נמצא בשטח כינוס באזור שיבטה.
ואני רואה זה רציני, אז אומר לי המגד, אהוד, יש פה טנקים שחוזרים בסדנאות, נוספים על הפלוגות הקיימות, ויש מפקדי טנקים וקצינים שהיו בחופשת שחרור והחזרנו אותם. אז תבנה פלוגה חדשה. אמרתי לו, מה פלוגה חדשה? תחזיר לי את הפלוגה ההיא, שהייתי שנה מפה שלה. הוא אומר, לא, כבר החלפנו פעם אז עם התקרית בצפון, שלא הייתה, וכבר קהלני בפנים, אז עשיתי איזו עסקת ברטה עם קהלני, כי הייתה מחלקה אחת מיוחדת שהתאמנה לירי לטווחים הרחוקים שדיברנו עליהם בתוכנית הקודמת, בקרב על המים. אז עשינו ברטר ונתתי לו מחלקה אחת מהחדשים, חדשים, ותיקים שלי, וקיבלתי את המחלקה הזו. אז למעשה, חוץ מהמחלקה הזו, היו אז ארבע מחלקות בפלוגה. היו 14 טנקים בפלוגה טנקים. ארבע מחלקות של שלוש, טנק מ"פ וטנק סמך מ"פ. וזאת אומרת, כמעט כל אנשי הצוות שלי היו מתקים, אקס-מתקים, וכל המתקים קצינים. פלוגה איכותית מבחינת כוח האדם, באמת. אבל לא התאמנו אפילו רגע אחד ביחד. ואחרי שהוקמה הפלוגה, אנחנו כל ערב נעים למקום אחר, כי התוכניות משתנות. תוכניות המלחמה של ישראל השתנו מדי יום, יומיים, שלושה. עד שבסוף התייצבנו, ואני מוצא את עצמי עם הפלוגה, כפלוגת טנקים של גדוד 9, שהוא גדוד החרמש, והיות ואני פלוגה נוספת בגדוד 79, מעבירים אותי לגדוד 9, והם צריכים פלוגת טנקים, אני איתם, ואנחנו חונים ליד קיבוץ ניר יצחק, מול קרם שלום, איפה שהיום מעבר קרם שלום. שאלה, שאלה אליך, כשאמרת כל יום התוכניות משתנות, כן. שמה, הם מוצאים תוכנית מגירה אחרת ומחליטים אותה, או שפשוט מעקמים? אני לא יודע, אני מ"פ, אני יודע כמ"פ, גם מחליפים גזרות, כל, פעם בצפון, פעם בדרום, כי היה, אני מבין היום, אחרי שבדקתי את העניין, אורי ודאי מכיר את זה, היו תוכניות בהתחלה שהמאמץ העיקרי יהיה בגזרה של קציות, בגלל זה היינו באזור שבטה, ואחר כך שינו את זה שהוגדה, האוגדה הסדירה, אוגדת הפלדה של אלוף טל, שאנחנו חטיבה 7, חלק ממנה, נתקוף באזור הקשה ביותר, בדרום, מרכז דרום רצועת עזה, נחתוך את הרצועה למעשה, והקרב הזה הוא למעשה על ידי, לפי הקונספט הגרמני, אורי, שתוקפים בשוורפונקט, בנקודה החזקה דווקא, לא בנקודה החלשה, כי על ידי מיטוט הנקודה החזקה, הנקודה החלשה תיפול מעילה. יש מתפיסה כזו. כן. ולכן, בסוף הוחלט על תוכנית כזו, כי יכלו לכאורה ללכת אחרת, ללכת יותר דרומה ולחתוך את הרצועה ובסוף לטפל ברצועה. וכאן הלכו, אוגדות המילואים הלכו בדרום והאוגדה הסדירה יותר באזור הכי קשה. עכשיו לפני, התקופה הזו נמשכה כשבועיים, זה תקופת ההמתנה למעשה, שוב, התוכניות משתנות, אנחנו נעים ממקום למקום, בקיצור, עד ערב המלחמה היינו כבר מותשים. מרוב נועלי קרב והחלפת משימות ותנועות, תחשבו, תנועות של עשרות קילומטרים ממקום למקום. יש גם קלקולים, עוד פעם צריך לטפל בטנקים. ואחר כך הייתה שיחה, מה שזכור לי, משהו מאוד מרשים, הייתה שיחה עם האלוף טל, מפקד האוגדה, הוא גם מפקד חיל השריון, הוא מפקד האוגדה הזו. והשיחה הזו שהייתה מדרום לבאר שבע באזור מה שנקרא היום מתקן 302, רמת חובב די היום. והמוטו של השיחה, מרמת מ"פ ומעלה. זה השיחה, כן. כל המ"פים באוגדה, אני לא יודע, אורי, אתה מכיר את השיחה הזו? כן. והמוטו
המוטו היה, כל מה שתכננו עד עכשיו, ואחרי שיירה הכדור הראשון, צפוי שהכל ישתנה. אבל מצופה מכם לדבוק במשימה, גם שהכל ישתנה ויתערבב, ולא יתנהג כפי שתוכנן. וזו תפיסה מאוד מעניינת, שהלכה למציאות קרתה בכל המלחמות. ועל זה בטח נדבר, מה קורה בין תוכנית לבין ביצוע. בין ביטחון שוטף למלחמה. וזה גם אחד הסוויצ'ים שצריך לעשות, איך אתה עובר ממצב שאתה בשגרה מסוימת, אפילו שהיא בכוננות, למצב שמלחמה. זה פאזה אחרת. הגבינה זזה, צריך לעכל את זה. סדין אדום. רגע, לפני זה, הרי נדמה לי שאני גם הייתי שם באותה גזרה איתכם במפקדת חטיבה 35. מה שאני זוכר, אחת הבעיות שהעסיקו, ומעניין אם אתכם זה העסיק, הנושא של אבח, של מלחמות גזים. אז חשבו שהמצרים יפעילו... נכון, חשבו שהמצרים, בעקבות סיפור תימן, כן. המצרים שהתערבו בלחימה בתימן יפעילו שם גזים. וחשבו שהם יעתיקו את הדוקטרינה הזו לפה. וחילקו לנו מסכות נגד גזים. כל בעלי הזקנים חויבו להוריד את הזקנים, כי זה לא אותם טוב, המסכה לא אותמת. היה לנו מ"פ בגדוד 82, שמי קפלן, בחור מאוד מפורסם בזקנו ובאישיותו. ולא הכרתי אותו פתאום, הבחור בלי זקן. אז זו הייתה השיחה, ואחרי כמה ימים, בבוקר, יש גורדיש אישית, מפקד החטיבה, מודיע בקשר סדין אדום, כי את קולו אי אפשר לא לזהות, אלא קול מיוחד, מסונן בין קצה הפה והשיניים. רגע, אבל לפני הסדין האדום לא ראיתם מעליכם מטוסים טסים? היום, כן, היום טוסים. אבל לא. המטוסים טסו במצרים. טסו יותר מוקדם. התקיפה המקדימה של חיל האוויר, כן? באזור שלנו עברו פוגות. כן. וידענו שזה חלק, אנחנו מבינים שזה חלק מלחמה. לא עיקר, אתה מפה, אתה לא מכיר את כל תוכניות המלחמה. אתה יודע, היעד שלך מסוים, ומגיע סדין אדום, רגע, מה היה היעד של הפלוגה שלכם? היעד היה בקצה, איזה מתחם, בקצה חניונס. שגדוד 79 הלך על חניונס עצמה. עכשיו, צפינו לפני כן מהמסילו של קיבוץ ניר יצחק, והיו תוכניות. איך, מי הולך, איפה? אגב, בלי תצומי אוויר, רק מפות. כן. לא יודע אם בצנחנים היו, הביאו אז תצומי אוויר, אבל לנו רק מפות. גם המפות היו עד טווח מסוים, יותר נגיע לזה בסיפור. זה מראה את גודל המחשבה לאן הולכים. הלא, המפה מביאה בסופו של דבר מה מתכננים. וכשמכריזים את סדין אדום, הטנק שלי לא מניע. זה... מה אני אגיד לכם, מפח נפש, אתה מכין לך את הנשק ואת הרימונים ואת הזה, הלו, התרגולת היא שאתה עובר לטנק אחר, אבל לא כל כך מהר הולכים לטנק אחר, כי הכנת לך, והצוות הזה שאתה מכיר אותו, כי בניתי לי בתוך הפלוגה הזו את האלה שאני הכי מכיר מן העבר. ואז זכרתי שבלימודים האלה בגרמניה, באחטונג, לימדו שאפשר לגרור את הטנק במהירות גבוהה ביותר והוא יניע. זה מערכת הניע אוטומטית. כאילו מדליקים אותו בדחיפה? איזה דחיפה? לוקחים טנק אחר עם כבלים מוצלבים וגוררים, אבל צריך להגיע למהירות גבוהה ביותר. ולא הצלחנו להניע.
טוב, בסוף ויתרתי, עברתי את ה... התחלפתי עם מפקד טנק בשם חיון, אמרתי לו, תתקן ותחבור אלינו, אתה תגיע אלינו, לא יודע איפה אנחנו נהיה, אתה תגיע אלינו. הגיע. אגב, ואז יצאתי, מתחיל עם זה, לא עם טנק שלי. המשימה שלמדנו ותכננו בטלה. יש משימה חדשה, שעת השין, משימה חדשה. קיבלו איזו ידיעה שהמצרים הולכים לעשות כנראה התקפת נגד על כרם שלום, אז המשימה היא להגן על כרם שלום. גדוד 9 יגן על כרם שלום, שלב א'. אז התייצבתי, מה זה יגן? זה הטנקים שלי על הגבעה השולטת שם, ה-10 קור די גבעי שם, ואז החלמים מאחורה. אחרי זמן שלא היה שום דבר, קיבלנו משימה חדשה, לנוע למתחם שנקרא צומת רפיח. זה בסלנג המוכר בשנים האחרונות, ציר פילדלפי, והפנייה שלו שהולכת דרומה לאל הריש. זה הייתה צומת שנקרא צומת רפיח. אני מתקרב בתנועה לצומת רפיח, שכל הזחלמים, דו תשע, אבל זחלמים, לא נגמשים, זה עידן 67, זה זחלמים. והם מאחורה מג'עג'עים, מה שנקרא, בחולות, ואנחנו שועטים קדימה עם הטנקים. איך שאני מגיע לאזור הצומת ועולים על איזה רכס לצפות מה קורה, כבר השמש מתחילה להיות לכיוון דרום, ואנחנו נעים מצפון לדרום. שמש בעיניים, בעיה. לא מבינים איך, ושני טנקים שלי נפגעים. אתה לא יודע מאיפה. זה הפתיחה של המלחמה. במה נפגעים? בשמלים? לא, מטנקים. מטנקים מצרים. טנקים, כן. טנקים. עד שיתרנו את הטנקים וירינו בחזרה, ולידינו על הכביש של הצומת, היו כבר שכובים ההרוגים של סיירת חטיבה 7, שהייתה שם לפנינו. שמי פיקד אור יור. של אור יור, כן. הם היו רכובים ברגל? הם היו על זחלמים ועל ג'יפים. לא ברגל. סיירת שריון לא הולכת ברגל. לפעמים. אוקיי. ואז היה לנו הרוג אחד וכמה פצועים, והעברנו את כל הניצולים לטנקים כאנשים נוספים בטנקים. עכשיו, תבינו שזו מכת הפתיחה של הכניסה למלחמה, אתה לא יודע מי יורה, מאיפה יורה, וממשיכים הלאה. ואז מגיע מולנו הגדוד שלי המקורי, גדוד 79, אני רואה את המגד, אהוד, הוא מגיע מדרום, בדיוק מהאזור שחיסלנו טנקים מצריים, הם מגיעים מדרום, כי הם עקפו את האזור הזה, ועכשיו הם עושים סיבוב. ואז מסתבר, אורי, שזה קשור אליכם, כי הסתבכתם שם עם הסטלינים בקף הרשן, וחשבו שצריכים לתגבר אותם, ואני עומד ליד אהוד, והוא מסמן לי, בוא תצטרף אלינו. עכשיו אני, למה לא? מה הגדוד החרמש הזה תקוע מאחור, והמגד האמיתי שלי הוא קורא לי, קדימה, אני מתחיל לנוע, ואז צועק לי מגד, המגד 9, המקסי, אל תברח, אל תברח לנו. אוקיי, ראיתי, זה לא הוגן מה שאני הולך לעשות. ואז קיבלנו משימה חדשה, לנוע לטהר את מחנות רפיח. שום קשר למשימות הראשונות שהיו בתוכנית שבועיים ימים, כן? מחנות רפיח היו מחנות שהיו בהם גם חיילים מצריים וגם היו גם אומניקים. היו שם, והם האומניקים הצטברו בתוך בתים וכתבו שלטים גדולים, Don't shoot, we are here. כן. קיצור, אני מקצר את הסיפור, נגמרו הסיפור המחנות, ואז נשלחנו לטהר את מתחם הג'ירדי, שזה מתחם ארוך ביותר, בין איזה 14 קילומטר, עם תעלות, וסיפרתי על זה בזה הקודם, שהחרמשניקים נכנסו בתוך התעלות, ואני עם הטנקים ליוויתי אותם מלמעלה. אבל לפניכם היה איזשהו כוח שהגיע כבר לאל הריש. חלק,
חלק מגדוד 82 עם הסמחת. חתך את... קרה שהם עברו בלי בעיות, ואחר כך... ואחר כך זה נסגר. ואחר כך המתחם נסגר. כן. והבינו שצריך לטהר אותו. כשחצי מגדוד 82 עם הסמחת פינקו, נמצאים כבר באל הריש. אבל אל הריש לא מתוארת. הם הגיעו אליה. כן. נגמר הסיפור הזה של, אני מקצר את כל זה, כי לא חשוב בדיוק הטכניקה של הלחימה כרגע, נגמר הלחימה הזו, ואז... לא, אל תקצר, תספר בפרוטרוט. אני אומר, יום שלם, סיזיפי ביותר, של תיאור, תעלה ועוד תעלה ועוד תעלה. זה פשוט... מי שתיהר את התעלות היה חרמש. כן, אבל אנחנו עם הטנקים מלווים לאורך התעלות, יורים לאורך התעלות, והם בתוך התעלות. כן. זו הייתה הטכניקה. זאת אומרת, כל מחלקה שלי הלכה עם איזושהי פלוגה. והמגד, תשע, עלה על הטנק שלי. מקסים. כן. יטען קשר בטנק שלי. נגמר כל הדבר הזה, ואז קוראים לי למחת. תגיד לי, כל הקרב הזה של הג'ירדי, יום שלם. קהלני הצטיין בקרב הזה. אני לא מכיר בפרוטרוט את הקרב שלהם, כי זה גדוד אחר, זה, כן. זה גדוד 79. כן. וזה בפעתים אחרים, לא באותו אזור שאנחנו היינו, ושם הוא נפגע גם. כן. אני אגיע תכף לקהלני. ואהוד אלעד נפגע אצלכם. אהוד אלעד נפגע גם לא רחוק משם. כן. עכשיו, והפיקוד עבר שם על הסמגד לחיים ארז, דרך מצנע שהיה קמבץ. עכשיו, נקראתי למחת, ואז אני מגיע עם הטנק, איפה שעומדת החפ"ק של החטיבה, ואני רואה גם עומד גם גורדיש וגם טלי, גם מפקד האוגדה. כן. עכשיו, אם אתה הולך לשני אלה, זה נראה לי לא טוב, איזה בית דין שדה נראה משהו. אתה מפשפש. היו בעיות. אתה מפשפש במעשיך, מה לא היה בסדר? או שיש פה בית דין שדה ויש חומת מפגע וכיתת יורים. מה בדיוק הסיפור? ואני בא, אז אומרים לי כל הכבוד עד עכשיו, עכשיו אתה עובר לכוח גרנית. כן. בקיצור, אני במקור 79, הייתי ב-9, עכשיו ללכת לכוח גרנית. איפה כוח גרנית? מה זה כוח גרנית? אמרו לי, יש איזה כוח קטן, גרנית יחכה לך באל הריש. איפה באל הריש? אז טליק מתערב, הוא זכר מ-56 כנראה, הוא אומר, במרכז אל הריש יש אובליסק בריטי למלחמת העולם הראשונה, כן. וגרנית יחכה ליד האובליסק. זה התצלום אוויר שהם סיפקו לך. איזה תצלום אוויר? אין לי שום תצלום ואין עכשיו. והשאלה הבאה, אדם, לא תצלום, אבל אין לי מפות מעבר, יש לי עד פאתי אל הריש. מה הלאה? אני מבין שיהיו משימות להמשך. אומר לי טליק, גרנית ייתן לך מפות. אוקיי, מפקד האוגדה לא מתעסק בקטנות, נכון? תגיד לי, אבל הם, גורדיש וטליק, היו בלחץ או שהיו שווים? לא, לגמרי לא. לגמרי לא. הוא שהולך אותך למשימה בלי מפות? היו עם סיגריות? מה? הוא שולח אותך למשימה ואומר לך, כשתתחיל את הקרב, תקבל את המפות? המשימה היא לחבור לגרנית, ואצלו אני אקבל משימות ומפות. אני לא יודע מה המשימה. המילה לחבור מעניינת שמדובר בלי מפות, כלומר שכחנו אותך לחבור למפות. יש כביש. יש כביש. לך תחבור למפות. תודות ללימודים בערבית בבית הספר ביאליק בנתניה, אני יודע לקרוא את אבני הקילומטר. אני מבין כמה זה עד אל הריש. אל הריש אני עוד הבנתי מה זה. באמת, והגענו, זה היה לילה. הגעתי לאל הריש, והתחלנו לחפש איפה הבליסק. בלי מפות.
בסדר, מצאתי את האובליסק. הבנתי שזה הכיכר המרכזית של העיר. אז הכביש בטח יגיע אליה. הגענו. אני רואה קבוצה של קצינים. עם דן שומרון, דן שומרון ודן אירון. דן שומרון, שלמה באום. שלמה באום. דני וולף. דני וולף. דני וולף. וגרנית. זכרתי את גרנית כסמחת שבע, הוא היה סמחת שבע לפני כן. הוא עכשיו היה אלוף משנה במהד. כן. הוא הקים את הכוח הזה. אבל אני, אז מה זה הכוח? הפלוגת טנקים שלי, דן שומרון ודני וולף עם כמה טולרים, ושלמה בום, כזה יועץ. זה הכוח. זה היה מין סיירת האוגדה של טליק. סיירת האוגדה. אתה מבין שהכוח, זה הפלוגה שלי, כן. ועוד כמה טולרים צנחנים. כן. ועוד כמה ג'יפים עם שלוימן. זהו. עכשיו, וגרנית אומר, המשימה על, על כביש החוף עד לתעלה. אני אומר לו, מה עם מפות? הוא אומר, אני צריך לתת לך מפות? אין לי מפות. תסתדר. מה זה תסתדר? מאיפה אני אסתדר בדיוק? לא אתה, יכול לנסוע, אתה יכול לנסוע לאורך הכביש. אני אסע לאורך הכביש, זה מה שאמרתי לעצמי. אז אני מוביל את הכוח עם ה... תן איזה תדריך לפלוגה. המשימה, קנטרה, יש, אנחנו נוסעים פחות או יותר על הכביש, מצידיו, בתנועה מאובטחת, כל פעם נחליף את המחלקה המובילה, אם נסתבך, נעצור ונטפל בעניין. זה התדריך שנתתי לפלוגה. בלי לדעת איפה יש אויב, מה ממוקם, שום דבר. תגיד לי, המשימה שלכם להגיע לתעלת סואץ. כן. ואתה לא ידעת שמשה דיין נתן הוראה לא להגיע לתעלת סואץ. רגע, נגיע לזה, כי עצרו אותנו בשלב מסוים. עצרו אותנו. כנראה שגילו את זה, שאנחנו כבר הרבה קדימה, עכשיו תחשבו את גודל הכוח, שהיום, בטח היום מניעים אוגדה על העניין הזה, וזה הכוח הקטן, זה מה שמונה שם. ובדרך היו כל מיני התקלויות, היה למשל ביר אל אבד, היה איזה מתחם עם רדאר, שחיל האוויר כבר טיפל בו, אבל היו עוד מאבטחים וחיילים מצרים מסביב, וככה התקדמנו. התקדמנו, מגיעים לאזור רומני. או, פה יש קרב. קרב היה אחר כך, אבל פה הייתה עצירה קודם כל. אפרופו מה ששאלת, אורי. כן. ובצירה הזו אני אוסף את הפלוגה לאיזה תדריך, עד עכשיו להגיד להם איפה היינו, מה עשינו, ופחות או יותר מה שאני חושב יהיה בהמשך, הכל אני ממציא, אני לא יודע. והחיון הגיע עם הטנק, והוא יושב על, נגד מטוסים, יש תרגולת, הוא יושב למעלה, ויש לו טרנזיסטור, הוא מאזין לחדשות בכל ישראל. ופתאום מדווחים שער הבית בידינו, ומנגנים את ירושלים של זהב. אמרתי לו, תגביר, תגביר. החיילים הצטרפו לשירה, היה מרגש ביותר. מה זה עשה פתאום לחיילים לשמוע על... תראה איפה אנחנו נמצאים. ברומני, כל זה ברומני. כל זה ברומני. משם אישרו לנו להתקדם הלאה. רגע, מתי זה היה? זה היה ביום השני של... ביום שהלכו לירושלים, זה יום... היום השלישי של המרומני. היום השלישי, כן. כן. עכשיו, ואז נתקלנו במערך של טנקים. זה טנקים שלא ברחו, הם טנקים שהגנו על התעלה. והגיעו גם פלוגת אמיקסים של חיים עדיני, הצטרפה לכוח, ועשו התקפה שהפלוגה שלי משמשת כמו סדן כזה, והטולרים מצד אחד, והאמיקסים מצד שני. אחד הפגיעות הראשונות שפגעתי, היה ב-MX. כן. זה טנק צרפתי, נכון?
ובגלגל לא קרה כלום, אבל עצרתי, ומהר מאוד הבנתי, תבינו, זה פתאום גם טנקים אחרים מופיעים, ושגיאה שלי, אבל לא קרה כלום, רק נעצר, הטנק נעצר, נדפק, אבל לא נפגע אף אחד. מהר מאוד הבנתי שזה, ומפה הקפדנו מאוד. בשלב מסוים, גם ירדו עלינו מטוסים שלנו, כי אני יודע אחר כך, היה הסכם, רפול היה בדרך מאחורינו, והיה הסכם לרפול עם רן פקר, שאיפה שהוא הולך, אז הוא יחפש אותו וקדימה יסייע, משהו כזה, וזה לא היה כל כך מתואם, ובהתלהבות של רן פקר, ירד, עכשיו נפלה פצצה, הייתי על עמדה בדיונות, עכשיו אנחנו כבר באזור בלוזה, כן. איפה אבל הקרב היה? הקרב היה בבלוזה? באזור בלוזה הקרב היה. כן. עכשיו, בדיונה נפלה פצצה גדולה שהטנק שלי וטנק השכן נעמדו שתיהם כאילו מכתש. ויש חייל שקיבל הלם קרב וברח מהטנק והתחיל לרוץ והם צריכים לתפוס אותו מהבומבה הנוראית. כן. סימנו עם הדגלים, עם הפאנלים האלה שהיו לנו. ואז הם הבינו, נפנפו בכנפיים, אבל לא נפגע אף אחד. אבל זאת אומרת, הייתה פה טעות. כן. והקרב הזה הסתיים. רגע, מה הסתיים? רפול הרי נפצע. לא, זה אחרי זה, זה קרב הבא. זה עוד אחד. נו. ונגמרה לי הדלק, נגמר הדלק והתחמושת, עובד להיגמר. תוך כדי הקרב, עוד לא נגמר. וביקשתי מגרנית, אז הוא אומר לי, מה, מאיפה אני נראה לך אפסנאי, מאיפה אני אשיג לך? זה הפקד שלי. אז שלחתי את הרס"פ אחורה, שיפגוש את מפי המפקדה של גדוד 9, רמי דותן. אמרתי לו, שיגיד לו שיום טוב תקוע פה בלי דלק ותחמושת, ואתה לא חוזר, אני יורה בך, אני אומר לך, אני מוציא אותך להורג, אם אין פה דלק ותחבושת בחזרה. כי שלחו אותי בלי הדרגים, מה שנקרא. ואחרי כמה שעות הוא הגיע עם דלק ותחבושת. לזכותו של רמי, הוא לא היה חייב לי כלום, אני לא ביחידה שלו, אבל היכרות, ואומר הרס"פ, תשמע את הסיפור של רמי, אומר, בא אלי רס"פ, אמר, אני לא חוזר, יום טוב יראה בי, והוא שלח לי דלק ותחבושת. ותוך כדי אותו הקרב, אז הורדנו מחלקה מחלקה וחימשנו בעזרה של המכונאים שהיו מאחורה בזחלמים, הם הגישו תחמושת וטנק טנק הלכו לתדלק וגמרנו את כל זה. נגמר הקרב, מגיע קמבט 35, קובי בנדל, בנטל, כן. הוא שכן שלי מנתניה. מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני פה עם רפול, אתה יודע שאני קמבט 35, רפול קורא לך. עכשיו, עוד מפקד, כן? אני בא עם הטנק לרפול, אומר לי, מפטנקים, יום טוב, שלום, רפול. קדימה לתעלה. עוד פעם, התדריך? מה? אומר לי, סע, אני מאחוריך. עכשיו, אין מודיעין, אין כלום, אנחנו בתנועה, רפול עם הזחלם שלו, עם חבורת הפיקוד שלו, ממש מאחורי הטנק שלי. וגדוד 50 עם טיבי, עוד מג'אג'ה מאחור, עוד לא הגיע. רק רפול הגיע עם החפק שלו. אחר כך הצטרף, עדות 50. המצרים, הגענו לאיזה מתחם, והמצרים התחילו לראות, רפול חטף כדור בראש, נפל בתוך הזחלון. אני מסתכל אחורה, אני רואה אותו שוכב, אני רואה את קובי ומאיר דורון, הארטילריסט, הקצין הסיוע, הם מטפלים בו. והמשכתי להתקדם על היד, ואז היו עמודי טלגרף כאלה לאורך הכביש. ועמודים, אני רואה, נופלים ומסתבכים בחוטים שלהם. חשבתי ככה. פתאום אני רואה שם, ואני צועק בקשר לפלוגה, מה אתם פספיות? ביקום על המצרים, אתם יורים על העמודי, טלפון. אנחנו בהסתערות.
ותוך כדי זה אני רואה מולי אף משהו אדום, מסתובב, שמל, טיל שמל. אז זאת אומרת, מה שנפלו, חשבתי, עמודי חשמל, הטיל הזה הוא מונהג חוטים. וכשהוא מפספס, הוא נופל ומסתבך בחוטים שלו. וזה פעם ראשונה, אני לא רואה את לפני כן טילים נגד טנקים. ואני רואה את זה אף מולנו, וזה שורק. רגע, אבל בכלל, לפני ששת הימים, לא ידעתם שיש טילים נגד טנקים? לא, הטילים נגד טנקים לא... לא, לא דובר אף פעם. בזוקה, זה הדבר הכי... דובר עליו. רענת. רענת, כן. לא טיל נגד טנקים. זה אבא של הסגר, השמל. כן. וזה אף די לאט ושורק. אתה רואה את הנוטב. אז אני הבנתי שזה משהו לא טוב, ואני מכוון את הנהג, ימינה, שמאלה, אתם יודעים שהנהג לא רואה הרבה. אני מנסה בסללום כזה לצאת. והשלב הבא שהוא פגע בי. פגע בטנק. עכשיו, הוא התרסק על החלק העליון. עכשיו, אני עמדתי גבוה מאוד. אומרים לעמוד נמוך. אם אני עומד נמוך, חוטף בראש. עמדתי גבוה, חטפתי בעין, אבל יד, גב, נפלתי פנימה על התותחן. והוא לא מבין איך הוא פתאום הכל דם זורם עליו. עכשיו, אתה חובש, אוי, אתה מכיר את זה. איבדתי את ההכרה וחזר מהר מאוד. והחיון, המתק הזה שהיה איתי, הוא אומר שאני גמרתי בתוך הטנק ג'ריקן שלם של מים. שתיתי, כי כנראה שהעיבוד דם הוא גורם לך לצמה גדול מאוד. והם חפשו אותי, התרוממתי עוד, הספקתי עוד להגיד כמה מילים. איפה נפגעת? בגוף. לא, איפה ממש, את הפגיעה העיקרית. העיקרית ביד ובגב. כן. ובפנים. עכשיו, הם, הסמך מפה תפס פיקוד, שמו יהודה כהן, ואני, הם חפשו אותי, הוציאו אותי מהטנק, והשכיבו אותי בחוץ, ואז הגיע רופא של דוד 50, ונתן לי מורפיום. אתה זוכר מה שמו? לא, אני חושב שהוא נפטר, בחור שמן. מה שמו אתה לא זוכר? אני לא זוכר את שמו. אני יכול לבדוק אם ערן דולב הוא היה רופא לא, חתיכה. לא חשוב, נו אז מה? אוקיי. הוא נתן לי מורפיום, ואז הגיעו מטוסים. אני חושב שהמצרים קיבלו איזה תגבורת ממרוקו או משהו כזה. כן. והם התחילו להפציץ את הכביש. כן. עכשיו, אנחנו שוכבים הפצועים ליד הכביש. אז בגלל שאני בהשפעת מורפיום, זה לא מעניין בכלל. יש אדישות מוחלטת. רגע, אבל תגיד לי את רפול פינו במטוס. זה אחר כך, חכה רגע, עוד לא הגענו. אז רפול שוכב על ידך? לא, רפול מקום אחר, כמה קילומטרים משם. אבל שוכב. שוכב, בתאגד, כן. מקום אחר. לא איפה שאני. כן. אני עכשיו בתוך היד, איפה... כבשנו אותו. ואחרי שהם הפציצו והחופשים, קצת הלכו לצדדים לתפוס מחסה, וכנראה שיצר הקיום הוא יותר חזק מהאדישות מהמורפיום, והתחלנו לזחול לסוללה של הרכבת הטורקית, כאילו זה איזה מחסה. יש רכבת שהולכת מקנטרה לאלריש, הסוללה. ונדבקתי לזה, ואז מתוך הראייה של המורפיום אני רואה משהו כמו דמבו עם אוזניים ככה מתנפנפות, שלמה באום. שלמה היו לו אוזניים גדולות, כמו שאתה זוכר, אבל במורפיום זה מועצם. ואני רואה ואני צועק לו, שלמה. עכשיו הוא היה מאוד ציני, הוא אומר, מי זה פה מהמתים מדבר? הייתה שיחה משונה ביותר.
ואני אומר לו, ויורים, מסביב יורים. אני אומר לו, זה אני יום טוב, אני אכלתי אצלך מרק בצל. סוגריים. היו מערכת בחירות לפני, שנה לפני המלחמה או משהו כזה. מתי היו בחירות? ב-66? אני חושב, לא זוכר. כן. שלום אובמה היה מזכיר רפי בירושלים. נכון. נכון? נכון. וחבר שלי, שני חברים שלי, נתניה, עדי בן צבי, שהוא עשה את הקבר של רבין, פסל באבן, ידיד של שלוימה, ויהודה רווה, עורך דין מפורסם, אנחנו בני כיתה בנתניה, מסתובבים בנתניה, יום שישי בערב, אומר עדי, היום אצל שלוימה יש חוג בית, זה היה דבר חדש. חוג בית אצל שלוימה בירושלים, אתה עם הג'יפ, ידבר שם אחד, שמעון פרס. טוב, נוסעים, בוא נשמע. אני עם מפה, נוסעים לירושלים. שם שלוימה הכין מרק. עכשיו, בפציעה, בא לי הזיכרון הזה של המרק מהבית שלו. ואז שלוימה אומר, לא, חביבי, היה מרק גולש. חשוב מאוד. בקיצור, הוא הוציא אותי. שלמה סחב אותי, ירו, הביא אמבולנס, תפס את האמבולנס מצרי, הכניס אותי לאמבולנס מצרי ונהג למקום שהיה רפול. עכשיו אנחנו כבר ביחד. כן. הגיע הליקופטר. אז ערן דולב טיפל בך. שם ערן. אבל לפני כן הרופא של גדוד 50. כן. הליקופטר, מכניסים אותנו בתוך ההליקופטר, אז לא היו חובשים בהליקופטר. היה צוות הטייס. כן. וזורקים לי, אני מתעלף כל פעם, אבל שמים לי את האינפוזיה של רפול, הוא כחול לגמרי. שוכב כחול. חסר הכרה. מה? רפול חסר הכרה. חסר הכרה. חסר הכרה, אינפוזיה, והאינפוזיה ביד שלי. כן. ככה אנחנו בהליקופטר. כן. ככה העירה נכניס אותנו. זאת אומרת, בעצם... והליקופטר מתרומם. רק אתה ורפול מפונים במסוק הזה. לא, היו עוד שניים. היינו ארבעה. עוד מהפלוגה שלי עוד אחד, ועוד אחד צנחן. זאת אומרת, מלמיסים למסוק, לטייסים, ארבעה פצועים, ומשאירים אותנו לטוס איתם בלי שום... בלי חופשים. לא, ככה זה היה תרגול איתו. לא יודע. לא יודע. זה הסיטואציה. היום יש צוות עם חופשים, מוטסים. מטוס סיקורסקי. הדלת נפתחת מאחור. בשלב מסוים מטוסים תוקפים את ההליקופטר. לא גמרנו. יורדים באזור אל הריש בתוך הדקלים. היו הרבה דקלים באזור אל הריש, והמסוק מתחבא בדקלים, עד שהמטוסים עברו, מניעים, טסים לבית חולים סורוקה. אז קראו לו בית חולים הנגב, עוד לא היה סורוקה השם. סורוקה היה בחיים אז. כנראה. מי זה סורוקה? אני לא יודע. הוא היה מנכ"ל קופת חולים הכללית. אוקיי. לפני שחיים רמון ביטל את כל העסק ועשה איזה ממלכתי, אז הוא היה מנכ"ל. אוקיי. בית חולים באר שבע. אחרי יומיים, אני מתעורר, יומיים, שלושה, לא זוכר, ומישהו מנדד לי את המיטה, מהיר אותי. רפול, הבן אדם היה מת, הוא עומד. עומד, אומר לי, בשפה, אורי, שאתה מכיר של רפול, בלי מילות קישור, מפה, טנקים, אינפוזיה, תודה רבה. פחות או יותר. עכשיו, ואז הוא סיפר לי, שהוא בא להגיד שלום ותודה, והוא נוסע, לוקחים אותו לארצות הברית לשיפוץ גם הרסיסים שהיו מ-48 מסן סימון. סן סימון, כן.
הכל בבית חולים באר שבע ליד המיטה, והבן אדם, אני אומר לכם, בהליקופטר היה מת. כנראה שזה שפשף את הגולגולת ולא חדר, אני חושב. הוא זכר את זה כל החיים, ובכל אירוע, כשהיה מפקד שלי בכל מיני מקומות, פיקוד צפון וזה, יום טוב, אינפוזיה, הליקופטר. בקיצור, גמרתי את ששת הימים בבית החולים באר שבע. יצאתי רק פעם עם, בעזרת חברתי, אשתי דה היום, עם עוד חברים, לטקס, אחרי, ביום השלושים היה טקס בבארי, בבית הקברות הארעי, וגם שם כמעט הייתי חסר כוח לחלוטין וחזר לבית חולים. היינו בבית חולים, שלושה מ"פים מגדוד 79, קהלני שהיה שרוף, בנצי קרמלי שאיבד עין, ואני בפציעה שתיארתי. ואחרי החלמה, הציבו אותי כמ"פ בקורס סיני שריון. חכה רגע, קודם כל, האם היו תחקירים של, של, של ששת הימים? ואיזה לא, סוג לא תחקירים? לא חושב שהיו. אולי לא השתתפתי כי הייתי בבית חולים. אבל אחרי זה תראה, היה מספיק זמן? אני לא חושב שברמה... יכול להיות שבגדוד 79, כי ראיתי אצל חיים ארז יש איזה מרשם, אני, אבל אותנו נגיד בכוח גרנית, לא היה איזה תחקיר. איתך מסוגל. מישהו מצהל, מחלקת היסטוריה, דיברו על הנושא? איתי לא. צפות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.